לעצור, צי. מירה לא לקחה מספיק תנופה. מירה, שימי לב. לא, רוורס, וקו ישר בדיוק כמו שאת עכשיו. הגה, להחזיק את ההגה בשתי הצדדים. בדיוק, הקו ישר, לבחור לך את הכיף שלך. מצוין, חבר'ה, שתדלו לעלות קצת יותר, לבוא קצת יותר ברבק, אני אעצור אתכם בקשר. יעשה לכם עם הידיים X, בסדר? יאללה, צ'ירוקי, בוא. תפריע ללכת לעמוד שם ליד ערן, מירה. יאללה, תן. חבר'ה, לא ברקס כזה של תחרות, עוצרים, ורוורס, לואו, לרדת קו ישר. קו ישר הכי חשוב, לבחור את הנתיב. בלי ברקסים, בלי ברקסים. קו ישר. יפה, לחזור. מי זה שמה? ג'יפ, שחור, בוא, שכחתי את השם, בוא. קדימה, יאללה, תן בראש. תן גז, תן. ישר קו. לבחור לכם את הנקודה וללכת ברוורס. תשימו לב, להפסיק לעשות רוורסים שם בחניות, זה מפחיד אותי. חבר'ה, חשוב שהאוטו ייסע ולא יעצר, כי ביעצר הוא ישנה לכם כיוונים. זהרו מהדבילים האלה, זה מקור לצרות הגשגושים האלה. לא עוד אחורה. לא לשם. יאללה, הרכב הבא. נמרוד בהיי. מה שבא לך, תלמדי את הרכב. בהילוך. בדרייב, תלמדי את הרכב שלך, תעשי מה שבא לך וכל פעם לתקן. תני הרבה גז, אני רוצה שתעלי את זה עד הסוף. עלי עד הסוף, עלי, תני גז, תני גז, תני גז, תני גז, תני גז. וככה לא נותנים גז באמצע, החלטת להוריד, לשים. עם ההגה ישר ולרדת, זה אפילו לא בנתיב. תני לי, תפתחי חלון. בלי ברקסים, בלי ברקסים. יפה. לכי בבקשה הצידה. הרכב הבא, קדימה. יש לנו שם, קדימה, ג'ימני, בוא. תני לי איפה את הולכת. תני לשם איפה שכולם, קדימה. יאללה, ג'ימני, קדימה. מי בג'ימני? מופיע, דבר עלייך. קדימה, ג'ימני לבן, בוא. קדימה, סופיה, תני. עצרי. סופיה, עצרי, תסתכלי אליי, הביא את האוטו. אני לא יודע לאיפה הלך, לפה לי, זה המקום של העלייה? חבר'ה, לא יכול להיות שאנשים מגיעים בכלל לא במעלה. הגה ישר, רוורס, לואו, קפיא אחורה. קדימה, סי, תפסיקי לעצור, סי. זה הכל, ללכת לשם. מי יש לנו פה? עמית, איפה אתה?
עמית, בוא בזריז, אני רוצה שתעלה את העלייה. תעלה אותה. תעלה את העלייה, עלה. יאללה, רוורס, שים לב, D, וישר, C. מצוין, עמית. מי זה שם? רועי, אתה עולה את העלייה? אני רוצה שתבוא ברייס לעלות את העלייה, לא לעצור בה. לעלות, תעלה עד הסוף. יאללה רועי, תן בראש, תן. תן את העלייה, תפסיק להוריד גז. עלה את העלייה, תן. עלה! זאב! שני דברים, אחד, תכנן את הנסיעה שלך הרבה יותר טוב קדימה, תסתכל איפה הגעת. אתם תעלו בקו ישר. ניסיתי, אבל האוטו לוקח. לא, אבל לפני, כי ברגע שאתה מתחיל לעלות עקום, קשה מאוד ליישר את זה. בסדר? לך תעשה את הסיבוב, תחזור לתרגל שוב את העלייה שנכשלה, בסדר? יפה אבל, שוב. עלה עד הסוף, אני רוצה שתעלה, עלה. לעשות עוד סיבוב, אחרי זה... קדימה ברונקו, בוא עליה, אני אעצור אותך מתי שצריך. כולכם לחבר'ה לשם, אני אצטרף לשם. קדימה, מי יש לנו שם? אשר, בוא, אתה לא תרגלת? יעלי ואז הילד. סופיה, מה את עושה שם? למה את לא עם כולם? בוא, אשר, בוא, תן, אני רוצה שזה יהיה מגבוה, בוא. מצוין, חבר'ה, התזמון של העלייה שנכשלה על הכיפק. לזכור רגע ישר ולא לתת לעצמכם לעקוף. לא לתת לגלגל הקדמי ולתת לעקוף את האחורי, מה שנקרא. וי וסי, סתובבי סי, קדימה, קדימה, קדימה! גז! תני לו גז, תסתכלי לאן את נוסעת. תני לו לנסוע, תני לו. תני לו. תני לו לנסוע, שחקי קצת בהגה, והגעת למעלה.
סוף, תחכי עם ההגה, תחכי עם ההגה. תחכי עם ההגה יפה. רועי קו ישר, אל תשחק עם ההגה. עמית, סליחה. רועי, לך על המקום המתון יותר. חבר'ה, שימו לב, ככל שאנחנו מתקדמים לכיוון הצהריים והשמש יותר חזקה, החול הופך להיות משימה הרבה יותר קשוחה. חבר'ה, מי שעלה, תעמדו פה, אנחנו רוצים לצאת לדרך, להמשיך הלאה. עמית, יותר, קח תנופה. לצאת בגז פה, החול פה רציני.
קרמבויים זה הזמן, זה מאוד חשוב. וקפה כמו שצריך. חבר'ה, להוציא כיסאות, קרמבויים, כל מה שצריך. קרים, אל תחסמו אבל תציעו.